אנחנו בגובה 4,200. 4,900. אין לי אוויר. זה מה שעברנו. אנחנו עולים כבר מ-6 בבוקר, 3 שעות, בשביל להגיע. להגיע לפסגה. מה אם כל זה היה שווה את זה? קח שלג. כבשנו עוד פסגה. קח. אגם, איך הוא נקרא? איך קוראים? טוליצ'ו, נכון. כבר לא זוכר איך חושבים. יש פה עוד ישראלים, אין שלום. ממש מבטיח שיש פה עוד ישראלים. ראי! ראי צ'וק! היה שווה את זה או לא היה שווה את זה? תכלס? לא. בא לי למות. לא, היה שווה, תראה איזה יופי. מה, תראה איזה יופי, אחי. איזה שרמוט, אתה רואה את ההשתקפות.